אנחנו שלוחים של הארגון הקדוש והנשגב קופס העיר, שדואג למאות מאות הרבה מאות תמיד רחומים נצרוכים במשפחות ויתומים ואלמנות, שזה הקדוש ברוך הוא משבח את ישראל. אנחנו צריכים להתעורר ולעורר כל לב, להכיר טובה, לדעת את הטובה שהארגון הזה, קופס העיר, כל כולם הם יביאו לסנגוריה של הקדוש ברוך הוא על ישראל.